להגיד לילד שהוא נולד ואין לו אבא, איך אפשר לעשות כזה דבר? הוא לא מכיר את אבא שלו. הוא נולד לעולם לבד. עוד ועוד ישראלים מצטרפים מדי יום ביומו לקריאה הברורה לכו להתחסן והצילו חיים. כל אחד והטרגדיה במשפחתו שיכולה הייתה להימנע. אביה של יעל עטיאס, בת 11 מבית שמש, מת מקורונה, בן 42 בלבד. מאז היא משקיעה את זמנה בניסיון לעודד אנשים להתחסן. אריאלה שטרנבך פגשה אותה. אם אתם באמת אוהבים את החשובים לכם, אז תלכו להתחסן ואל תסכנו אחרים. זו התמונה האחרונה שלך עם אבא? היא לא יכלה ללכת לישון בלי להתחבק איתו. יעל, רק בת 10, נאחזת חזק בתמונה האחרונה עם אבא יעקב. תמונה שצולמה עוד בשלבי הקורונה הראשוניים שלו, כשכולם עוד היו אופטימיים, והוא היה בטוח שיצא מזה. ברוך השם, מרגיש הרבה יותר טוב. יעקב, בן 42 ללא מחלות רקע, עוד לא הספיק להתחסן ונדבק בקורונה מאשתו יוכבת שבחודשים הראשונים להריונה. הוא היה בן אדם בריא, הוא היה בן אדם 1.80 מטר, חזק, גבוה, שרירי. לאחר ימים אחדים, מצבו של יעקב התדרדר. הוא הושפז בטיפול נמרץ במשך 3 שבועות, מורדם ומונשם. העבירו אותו מטיפול נמרץ לטיפול מוגבר. אמרו לנו, הוא יצא מכלל סכנה. היינו מלא אופטימיות, חגגנו. זה היה יום שישי, פעם ראשונה שהוא פתח את העיניים. אחות שאלה אותו, יעקב, אתה מזהה את אשתך יוכבד? אז הוא מצמץ בעיניים. וכל כך התרגשנו, זה היה בשבילנו, כאילו, זהו, יעקב קם. הכל בסדר, הוא קם, נגמר, עברנו את זה ואנחנו אחרי הכל. האופטימיות חגגה, את השבת האחרונה יוכבת והבנות העבירו בציפייה לחזרה של אבא הביתה. אז במוצאי שבת התקשרתי להתעניין בשלומו. הרופא עונה לי ואומר לי, התקשרנו אליכם כל השבת, למה לא עניתם? הוא נפטר, אני מצטער. זה היה שוק של החיים. הילדות היו לידי. אם הייתי חושבת לשנייה שזה יכול לקרות, לא הייתי משאירה על רמקול. מה הזיכרון האחרון שלך מאבא? פעם אחת היה לי פשוט, היה לי פחד של החיים. והוא כזה אמר לי, יאללה, אל תדאגי, אני שומר עליך ואני איתך תמיד. התגעגעת? והבכי אינו מרפא, יוכבת שנשארה לבד עם 3 בנות קטנות, צפויה ללדת בעוד כמה חודשים. להגיד לילד שהוא נולד ואין לו אבא, איך אפשר לעשות כזה דבר? הוא לא מכיר את אבא שלו. הוא נולד לעולם לבד. יעקב ליווה אותי בלידות, זה היה... מי ילווה אותי ללידה? השבוע פרסמה יעל הקטנה סרטון שבו היא קוראת לכולם להתחסן. אם אתם באמת אוהבים את החשובים לכם, באמת, ואם אתם דואגים להם, אז תלכו להתחסן ואל תסכנו אחרים. היום שתיהן, האם והבת, מבקשות להעביר שוב את המסר הזה. החיסון מציל חיים. אני אומרת פשוט לכו להתחסן. אנחנו חיכינו לחיסון הזה שנה שלמה. וסוף סוף קיבלנו אותו, אז למה שנוותר על ההזדמנות הזאת שיש לנו אפשרות? יש לנו את זה בהישג יד. אנשים לא יודעים להעריך את הטוב שנותנים להם על מגש של זהב. באמת, לרוץ להתחסן. אתם לא רוצים להיות במקום שאני נמצאת בו היום.